פרק י"ד. ויהי היום, ויאמר יונתן בן שאול אל הנער נושא כליו, לך ונעברה אל מצב פלשתים, אשר מעבר הלז, ולאביו לא הגיד. ושאול יושב בקצה הגבעה, תחת הרימון אשר במגרון, והעם אשר עמו כ600 איש. ואחיה בן אחיטוב, אחי איכבוד, בן פנחס, בן עלי, כהן אדוני בשילו, נושא אפוד, והעם לא ידע כי הלך יונתן. ובין המעברות אשר ביקש יונתן לעבור על מצב פלשתים, שן הסלע מהעבר מזה, ושן הסלע מהעבר מזה, ושם האחד בוצץ, ושם האחד סנה. השן האחד מצוק מצפון מול מכמס, והאחד מנגב מול גבה. ויאמר יהונתן אל הנער נושא כליו, לך ונעברה אל מצב הערלים האלה, אולי יעשה אדוני לנו, כי אין לאדוני מעצור להושיע ברב או במעט. ויאמר לו נושא כליו, עשה כל אשר בלבבך, נתה לך, הנני עמך כלבבך. ויאמר יהונתן, הנה אנחנו עוברים אל האנשים, ונגלינו עליהם, אם כה יאמרו אלינו, דומו עד הגיענו עליכם, ועמדנו תחתנו, ולא נעלה עליהם. ואם כה יאמרו, עלו עלינו ועלינו, כי נתנם אדוני בידינו, וזה לנו האות. ויגלו שניהם אל מצב פלשתים, ויאמרו פלשתים, הנה עברים יוצאים מן החורים אשר התחבאו שם. ויענו אנשי המצבה את יונתן ואת נושא כליו, ויאמרו, עלו אלינו, ונודיע אתכם דבר. ויאמר יונתן אל נושא כליו, עלה אחרי, כי נתנם אדוני ביד ישראל. ויעל יונתן על ידיו ועל רגליו, ונושא כליו אחריו, ויפלו לפני יונתן, ונושא כליו ממוטט אחריו. ותהי המכה הראשונה אשר היכה יונתן ונושא כליו כ20 איש, כבחצי מענה צמד שדה. ותהי חרדה במחנה ושדה ובכל העם, המצב והמשחית חרדו גם המה, ותרגז הארץ, ותהי לחרדת אלוהים. ויראו הצופים לשאול בגבעת בנימין, והנה ההמון נמוג, וילך והלום. ויאמר שאול לעם אשר איתו, פקדו נא וראו, מי הלך מעמנו? ויפקדו, והנה אין יונתן ונושא כליו. ויאמר שאול לאחיה, הגישה ארון האלוהים, כי היה ארון האלוהים ביום ההוא ובני ישראל. ויהי עד דיבר שאול אל הכהן וההמון אשר במחנה פלשתים, וילך הלוך ורב. ויאמר שאול אל הכהן, אסוף ידיך. ויזעק שאול וכל העם אשר איתו, ויבואו עד המלחמה, והנה הייתה חרב איש ברעהו, מהומה גדולה מאוד. והעברים היו לפלשתים כאתמול שלשום, אשר עלו עמם במחנה סביב, וגם המה להיות עם ישראל אשר עם שאול ויונתן.
וכל איש ישראל המתחבאים בהר אפרים שמעו כי נעשו פלישתים, וידבקו גם המה אחריהם במלחמה. ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל, והמלחמה עברה את בית אבן. ואיש ישראל ניגס ביום ההוא, ויואל שאול את העם לאמור, ארור האיש אשר יאכל לחם עד הערב, ונקמתי מאויבי, ולא טעם כל העם לחם. וכל הארץ באו ויער, ויהי דבש על פני השדה. ויבוא העם אל היער, והנה הלך דבש, ואין משיג ידו אל פיו, כי ירא העם את השבועה. ויונתן לא שמע, בהשביע אביו את העם, וישלח את קצה המטה אשר בידו, ויטבול אותה ביערת הדבש, וישב ידו אל פיו, ותאורנה עיניו. ויען איש מהעם, ויאמר, השביע השביע אביך את העם לאמור, ארור האיש אשר יאכל לחם היום. ויעף העם. ויאמר יונתן, עכר אביא את הארץ, ראו נא כי אורו עיני, כי טעמתי מעט דבש הזה. אף כי לו אכול אכל היום העם, משלל אויביו אשר מצא, כי עתה לא רבתה מכה בפלישתים. ויכו ביום ההוא בפלישתים, ממכמס איילונה, ויעף העם מאוד. ויעט העם אל השלל, ויקחו צאן ובקר ובני בקר, וישחטו ארצה, ויאכל העם על הדם. ויגידו לשאול לאמור, הנה העם חוטים לאדוני לאכול על הדם. ויאמר, בגדתם, גולו אלי היום אבן גדולה. ויאמר שאול, פוצו בעם, ואמרתם להם, הגישו אלי איש שורו ואיש סייהו, ושחטתם בזה ואכלתם, ולא תחטאו לאדוני לאכול אל הדם. ויגישו כל העם איש שורו וידו הלילה, וישחטו שם. ויבן שאול מזבח לאדוני, אותו החל לבנות מזבח לאדוני. ויאמר שאול, נרדה אחרי פלישתים לילה, ונבוזה בהם עד אור הבוקר, ולא נשאר בהם איש, ויאמרו, כל הטוב בעיניך עשה. ויאמר הכהן, נקרבה הלום אל האלוהים. וישאל שאול באלוהים, הארד אחרי פלישתים, התיתנם ביד ישראל, ולא ענהו ביום ההוא. ויאמר שאול, גושו הלום כל פינות העם, ודעו וראו במה הייתה החטאת הזאת היום. כי חי אדוני המושיע את ישראל, כי אם ישנו ביונתן בני, כי מות ימות, ואין עונהו מכל העם. ויאמר אל כל ישראל, אתם תהיו לעבר אחד, ואני ויונתן בני נהיה לעבר אחד. ויאמרו העם אל שאול, הטוב בעיניך עשה. ויאמר שאול אל אדוני, אלוהי ישראל, הבה תמים. וילחד יונתן, ושאול והעם יצאו. ויאמר שאול, הפילו בני ובן יונתן בני, וילחד יונתן. ויאמר שאול אל יונתן, הגידה לי, מה עשית? ויגד לו יונתן, ויאמר, טעום טעמתי בקצה המטה אשר בידי, מעט דבש, הנני אמות. ויאמר שאול, כה יעשה אלוהים וכה יוסיף, כי מות תמות יונתן.
ויאמר העם אל שאול, היונתן ימות, אשר עשה הישועה הגדולה הזאת בישראל? חלילה, חי אדוני אם ייפול מסערת ראשו ארצה, כי אם אלוהים עשה היום הזה, ויפדו העם את יונתן ולא מת. ויעל שאול מאחרי פלישתים, ופלישתים הלכו למקומם. ושאול לכד המלוכה על ישראל, ויילחם סביב בכל אויביו, במואב ובבני עמון ובאדום ובמלכי צובה ובפלישתים, ובכל אשר יפנה ירשיע. ויעש חיל, ויח את עמלק, ויצל את ישראל מיד שוסהו. ויהיו בני שאול יונתן וישבי ומלכישוע, ושם שתי בנותיו, שם הבחירה מרב, ושם הקטנה מיכל, ושם אשת שאול אחינועם בת אחימעץ, ושם שר צבאו אבינר בן נר דוד שאול, וקיש אבי שאול, ונר אבי אבנר בן אביאל. ותהי המלחמה חזקה על פלישתים כל ימי שאול, וראה שאול כל איש גיבור וכל בן חיל, ויאספהו אליו.